קורה? יש מצב אתם מברכים חברים שלי? הם מתחתנים, קובי ושיר. Yeah, why not? Of course. Yes. Congratulations, Kobe and Shir. A lot of good luck. אפשר בעברית. תבנו בית נאמן בישראל, אוקיי? כן, זה very חשוב ואימפורטנט. תודה רבה. מה שמות? קובי ושיר. קובי ושיר, שיהיה לכם הרבה מזל טוב. ביי, תודה. כן. היי חבר'ה, יש מצב אתם מברכים חברים שלי לחתונה? קוראים להם קובי ושיר. שירה וקובי היקרים. שיר וקובי. שיר וקובי היקרים. שיהיה לכם המון מזל טוב. המון שנים של בריאות וכיף ביחד. כל כך פתטי להגיד משפט. מה? היי, ערב טוב. חברים שלי מתחתנים, קובי ושיר. תוכלו לברך אותם? בוודאי, בוודאי. מה אני אגיד לך? חתונה זה נושא רציני. שיר וקובי היקרים, מאחלים לכם המון ברכה, אהבה, שתקימו בית של תורה ומצוות. שלום, רעות, שביתכם יהיה מלא באושר ושמחה וקולות של ילדים. זה מגיע. שיר וקובי היקרים, המון מזל טוב, שיהיה לכם המון שנים של בריאות וכיף ביחד. זה מספיק? כן, זה מצוין. יאללה. ביי, ערב טוב. היי, בנות. חברים שלי מתחתנים, קוראים להם שיר וקובי. יש מצב לכמה מילים? כן, מתחתנים? איזה מרגש, יואו! שיהיה להם מזל טוב! חיים מאושרים ביחד. מה? למי אתם מצלמים? למי זה? רגע, לשיר וקובי. ברכה לשיר וקובי. די, מזל טוב. שלום, יש לי שני חברים שמתחתנים מחר, שיר וקובי. הייתם רוצות לברך אותם? מי? שיר וקובי. קובי? אמרת קובי? כן, קובי. קובי מלשון יעקב. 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 הרבה יותר הגיוני מקובי. רגע, לא זה יעקב או לא יעקב? יעקב, בטח, קובי מלשון יעקב. שיר ויעקב מתחתנים. איזו שמחה. זורה. זורה. דיצה. חצפה. אוקיי, מה אתם מברכות אותה? אהבה, אחווה, שלום ורעות. אבא נגילה הוא שמחה. בשמחתם של האוהבים. קובי ושיר. בוא נקרא לו יעקב. אוקיי, אני רוצה... בסדר. אני רוצה לברך את שיר ויעקב היקרים והרבה ילדים. הרבה ילדים, ביקיר. עוד השנה. בנים זכרים. גם בנות. אמן, תודה רבה בנות. להתראות. ושיהיה לכם רק במזל, שיהיה במזל ושיהיה לטוב. אמן. היא צועדת לה בקצב על המזח הצפוני, מתבלטת בין האנשים שמתהלכים סביבה, עם ריח ממכר מאיזו ארץ אחרת, אך שמות אומרות עליה שהיא גרה בסביבה. הצל שלה שומר עליה, שאיש לא יעז להתקרב לממלכה, חלפים מאולפים מאחוריה, והיא יפה ואמיתית יותר מאז שנעלמה. בינתיים מחכה שתעברי כאן שוב כבר יומיים, אני לא מרים ידיים. אני ביקשתי עוד פעם רק לראות אותה עוד פעם רק עוד פעם אחת לראות אותה, אולי כי נשאר בי עוד טם אהבת חיי מחכה לך כאן, ואני מה ביקשתי עוד פעם. הזמן עומד מלכת שהיא עומדת או הולכת ויפה, כמו מפתן ענק של זיקוקים, יש שובל של פרפרים במסלול בו היא צועדת, והיא בטח לא יודעת למה כולם סביבה רואים. ראיתי אותה וכנראה שהתעוררתי איזה 600 פעם אם אני סופר נכון, אבל היא בשלה, לא מביטה אחורה, נעלמת בעולם כמו כולם בסוף היום. בינתיים מחכה שתעבור כאן שוב כבר יומיים, אני לא מרים ידיים. אני ביקשתי עוד פעם רק לראות אותך עוד פעם רק עוד פעם
לראות אותך עוד פעם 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 פעם, רק עוד פעם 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 אחת לראות אותך אולי. אם נשאר בי עוד טם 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 טם, אהבת חיי מחכה לך כאן כלני. מה ביקשתי עוד? Hola Shirikobi, ¿qué tal? A medida que ver estoy en el Machu Picchu. ¿Está el Machu Picchu? Quiero decir que lo siento por no estar en tu boda y felicitaciones. Tío George, venga. Te amo y te extraño, pero no te preocupes, en un momento volveré y dará tu regalo. Y otra vez, felicitaciones. Chao.